עוד לא היה. זה הזמן לשדרג לרחם חדש יותר. כל הדגמים, בתנאים ובהטבות שאסור לפספס. לא נשאר לכם עוד הרבה זמן. זה הזמן להשתחרר מהעבר. לפני שיגמר. קרחנה ב-99 אגורות לקילוגרם. חגיגת הטבות, רק היום, ב-20% הנחה. אסור לך, פשוט אסור לך להחמיץ. לא תאמינו כמה זה קל ופשוט למצוא היום אהבה. בתוספת 50 אגורות לדקה. אחד פוס אחד חינם. טלוויזיה 50 אינץ' HD. זה מה שאני רוצה. זכרו, יום שעובר אינו חוזר. בארץ הסידורים והבטלה. העומס והטשטוש. תובע בהסחות דעת. כבר לא זוכר מה קרה. דברים היו לי ואינם. פעם הייתי מגדיר את התקופות בחיים. עכשיו אני מרחף באי תקופה. חלון ההזדמנויות נסגר. מאגר הזיכרונות נערם ונערם. חברי העבר דוהים, היומנים מציבים. הכרכרה משתקשקת. הגוף מתפתח וגוסס בו זמנית. ומשהו נשאר. דוגר שם לעד, לא נותן לאוויר חדש להיכנס. והפכתי אותם לחפצים. מצבות קטנות מפלסטיק שחור. צולם.